ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנקיז. אני עופר שלי, והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל. אז שלום לכולם וברוכים השבים. והיום אנחנו הולכים אה, להתעסק עם אה, שתי פקודות שיותר קשורות לטיימר, Set Timeout ו-Set Interval. כמו שאתם רואים, פתחתי קובץ HTML, כרגיל פתחתי איזה קובץ JavaScript, בואו נחבר אותו. האמת במקרה הזה אין צורך בבוטסטראפ, אה, מספיק כרגע מה שיש לנו כאן. נשים כאן גם איזה h2 שנוכל לדבר איתו וכרגיל נעשה את ה-window on load שאנחנו רגילים עד שנגיע לעולם הזה של ה-defer וגם נעשה פונקציה רגילה ולא אירו function בינתיים ובואו נראה איך הפקודה ההתחלתית שנקראת set timeout שבעצם עושה סוג של delay או פועלת ומשם נמשיך אז כמו שאמרתי, נתחיל עם הפקודת uh, Set Time Out, שבעצם עושה uh, Delay או השעיה בעברית, uh, ושימו לב איך היא עובדת. אנחנו קודמים את הפקודה Set Time Out, שהיא build-in בתוך JavaScript, ממש כמו alert, והיא uh, בעצם פונקציה שמקבלת שתי פרמטרים. הפרמטר הראשון שהיא מקבלת כ זה פונקציה שאנחנו נרצה להפעיל, והפרמטר השני זה אחרי כמה זמן להפעיל אותה. אז בדרך כלל נגיד קוראים לדבר הזה updates, סתם אני אקרא לזה updates, ונגיד נעשה שאחרי שתי שניות היא תפעיל את עצמה, אפילו אחרי שנייה וחצי. אוקיי, שימו לב, זה במילי במיליסקנד, אז 1500 זה 1500 מילי, ש... מילי שניות, שזה 1.5 שניות. אני אכריז על הפונקציה שלנו של ה-updates, ואני אגיד לו לדבר עם ה-IDH2 ונגיד להוסיף שם All. אז אני אעשה document query selector. IDH2.inert html פלוס שווה ובואו נכתוב כאן כמו שאמרתי את הפקודה הלואו, ושימו לב שאני אריץ את האפליקציה אנחנו לא נראה כלום ואחרי שנייה וחצי בעצם אנחנו רואים את המילה הלואו. אוקיי, okay, ואני שוב חוזר, אני כותב את הפקודה שנקראת set time out, אני קורא לפונקציה שאני רוצה להפעיל אחרי שנייה וחצי, סליחה, שאני רוצה להפעיל, וכאן נותן את הדיליי, שבמקרה הזה זה 1500 שזה שנייה וחצי. עכשיו, במקום לפתוח כאן פונקציה ולקרוא להם בחוץ, יש לכם אפשרות גם לקרוא לפונקציה אנונימית, ממש כמו שאתם עושים add event listener, שאתם מאזינים לאירוע. אז זה מה שאני אעשה כאן, כדי שתראו שזה יעובד אותו דבר. טוב, low 2, 2, ואת זה אפשר בעצם למחוק. וכשאני אפעיל את האפליקציה שלי, אז כמובן אנחנו נראה שאחרי שנייה וחצי זה עובד. אוקיי, תורם low 2, 2, 2, יפה, אז זה ה-set עכשיו בואו תכירו פקודה נוספת שיש, שנקראת set interval, שהיא כתובה בדיוק כמו set time out, כמו שאתם רואים, אתם מה, אני אשאיר את ה-set שתראו אותו. את זה בקומנט, ככה שתראו שזה בדיוק אותו דבר, אוקיי? רק עם הבדל אחד קטן, מה שקורה בפעולה. זה קודם, אני אפעיל את זה עכשיו, ואז אתם תראו. אחרי שנייה וחצי הוא כותב לי את ה-law 222, ואז אחרי כל שנייה וחצי הוא כותב לי את זה. והוא יעשה את זה דרך אגב עד אין סוף. אני אפילו אעשה פסיק כדי שנוכל לראות את ההבדלים ביניהם. ובעצם הפקודה הזאת תבצע את עצמה עד אין סוף. בואו נעשה את זה שזה יהיה שנייה, שזה אלף. עכשיו, איך אני יכול בעצם להגיד לפקודה הזאתי להפסיק את עצמם? בואו נגיד שבפעם החמישית או השישית אני ארצה שהיא תייצר. אז בואו נעשה כזה דבר. ניצר עצמנו משתנה שנקרא לו קאונטר שהוא שווה ל-0 בהתחלה. ונגיד לו כל פעם שהוא מבצע את הפעולה שיעשה קאונטר פלוס פלוס ובואו נדפיס קודם כל את הקאונטר כדי שתראו אותו. אוקיי, במקום פלוס שווה אני אפילו אכתוב כאן ישר קאונטר. בואו נעשה גם כן שזה יהיה כתוב גם בהתחלה ישר. או לפני ה-set interval ככה שהוא ידפיס את ה-0, ואז אחרי שנייה זה לפחות 1, או שנייה נוספת 2, 3 וכך הלאה. אוקיי, ואתם יכולים לראות שיש כאן את ה-0, 1, 2, 3, ואנחנו רואים שזה עובד. מעולה. עכשיו כמו שאמרתי לכם זה ממשיך לרוץ עד אין סוף, ולצורך העניין אני רוצה שאחרי 5 שניות זה ייפסק. אז כדי לעשות את זה, שימו לב שאנחנו מתחילים את הסט אינטרוול, אנחנו נצטרך להשוות אותו למשתנה כלשהו, כי הסט אינטרוול חוץ מלהפעיל את הפקודה כל הזמן שאני אומר לו, לא, במקרה הזה כל שנייה, היא גם מחזירה ערך של ה-id של האינטרוול, כדי שנוכל אה, לעצור את האינטרוול. אז תקלו למה אני מתכוון, אני מייצר כאן משתנה, נקרא לו טיימר, בדרך כלל זה מה שאוהבים לעשות, ואז אני אומר כאן שטיימר שווה סט אינטרוול. עכשיו, אחרי שהטיימר שווה סט אינטרוול, אני בעצם יכול לעשות את הדבר הבא. בואו נגיד לו שאם קאונטר, נעשה את זה אחרי ההדפסה של הקאונטר, אם הקאונטר לצורך העניין גדול שווה 5, כלומר שהוא ממש מציג את ה-5 כבר, ותמיד אני לא, לא אוהב לעשות כאן שווה, שווה, אני אוהב לעשות גדול שווה, כי אה, לפעמים יכול להיות גליץ' וזו בעיה קטנה של הג'אווה סקריט בזיכרון, אז עדיף שזה יהיה גדול שווה 5. ויש לי פקודה שנקראת פשוט clear interval ובתוכה אני יכול להכניס את המשתנה ששווה בעצם לסט אינטרוול ככה הוא יודע את מי הוא צריך לעצור אוקיי, אתם צריכים להבין שהסט אינטרוול מחזיר איזשהו מספר לטיימר לפי התזמון שהפונקציה פעלה בה ובעצם ברגע שאני עושה Clear Interval ומכניס את המספר הזה אז הוא יודע לעצור את האינטרוול הזה כי יכול להיות גם, אפשר להפעיל ברקע כמה אינטרוולים דרך אגב למרות שלא מומלץ, אני כבר אומר לכם, בדרך כלל מפעילים אינטרוול אחד וממנו מפעילים מלא פונקציות. כדאי של זיכרון באפליקציה, אבל בואו נראה שנייה אחת אם זה עובד לנו. אם כשאנחנו נגיע לחמש, הוא יעצור. ואתם יכולים לראות שהגעתי לחמש, הוא בעצם עשה clear interval ועצר לנו את האינטרוול שלנו. יפה. עכשיו בואו נראה איזשהו מקרה קלאסי שיכול לקרות לכם כשאתם מתעסקים עם טיימר ואיך clear interval ו-set interval פועלים ביחד. אז בואו נוסיף כאן שתי כפתורים, נעשה כאן כפתור שנקרא play. וניתן לו ID ואני מזרז, וכפתור שנקרא Stop. ואתם uh, רואים שיצאתי שתי כפתורים, uh, ל נתתי את ה-ID שנקרא Play Btn, מסגיר לכם Btn זה בעצם uh, קיצור של בטון למתכנתים, ו-Stop שנקרא Stop Btn. ובואו נעשה כזה דבר. Uh, כל הדבר הזה, אנחנו בכלל נעביר אותו לתוך פונקציה שנקראת Play לצורך העניין, נעשה function שנקרא Play, הוא יהיה כאן. בואו נכריז על הכפתורים האלה, אז נקרא לזה declare view events, כלומר איבנטים שקשורים ל-view, שזה של ה-body, כל מה שנמצא בתוך ה-body, שהיה כבר מראש, את זה אני אמחוק כרגע, שלא יבלבל אותנו. ואני עושה function, declare view events, וכאן אנחנו נגדיר את האיבנטים, ואני מזכיר לכם שאני קודם כל מגדיר את המשתנים שלהם, אז let, play btn, שווה Document Query, וגם כאן אני מעביר את זה זריז. אוקיי, והחלטתי את שתי המשתנים, רק לשים לב כאן לאשטג, Query Selector, ובואו נתחיל עם ה-play btn, שברגע שאני לוחץ עליו, אני מזכיר לכם לעשות את זה עם מדימנט ליסנר, קליק, שהוא יפעיל לי את הפליי. אז אני יכול או להפעיל פונקציה עונימית ואז לקרוא לפליי, או פשוט לקרוא כאן לפליי, כמו שלימדתי אתכם. ובואו נראה uh, אם זה עובד. אז זה נוחץ, שימו לב, בהתחלה לא קורה כלום, רק כשנוחץ פליי, הוא יתחיל בעצם להפעיל את הטיימר. ובואו נעשה עכשיו שהסטופ יעצור אותו, ואז אני אראה לכם איזה שיבוש קטן שיש כאן. אז אני עושה uh, אותו דבר לסטופ btn ונייצר פונקציה שנקראת סטופ. שמה שהיא עושה, היא עושה clear, אינטרוול <coughs> ובעצם eh, לטיימר, שימו לב, הטיימר הוא גלובלי אז אני מכירה אותו וכאן אנחנו תמיד משווים אותו אז ככה הוא יעצור את האינטרוול. אז בואו נראה, אני נעשה פליי ונגיד הוא מגיע לצורך העניין, אה סליחה, eh, עוד משהו שרציתי לעשות זה כמובן כאן לקרוא לפונקציה עצמה סטופ, עושה את זה שוב וכשאני לוחץ על פליי אתם רואים שהוא סופר וכשאני לוחץ על סטופ, הוא יעצור לי בעצם את הטיימר, הוא לוחץ פליי שוב, הוא שוב יתחיל להריץ אותו. עכשיו, מה הבאג שיכול לקרות? דרך אגב, הוא כמובן יעצור עד חמש ולא ימשיך יותר. עכשיו, מה הבאג שיכול לקרות לי? אם אני לוחץ על פליי המון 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 פעמים, ראיתם? הוא כבר רץ ממש מהר, את רואים גם עבר את החמש, ואנחנו בעצם מגיעים אה, למצב מוזר, אה, שכמה אינטרוולים פועלים ומתחילים להיות שיבושים. אז אנחנו צריכים לדאוג כשנוחץ על פליי, שהאינטרוול הקודם יע אז כל מה שאני צריך לעשות כדי לפתור את הבעיה הזאת, חבר'ה זה פשוט רגע לפני שאני אומר לטיימר ששווה לסט אינטרוול להגיד לו Clear קליר, קליר אינטרוול טיימר. עכשיו, חוץ לפעם הראשונה שטיימר עדיין לא שווה כלום, שהוא אן דה פיינד, שזה כביכול יעשה סוג של... זה לא שיבוש, אבל בעצם הוא לא יודע מה אני רוצה ממנו, בכל השאר, תמיד כשלחץ על הפליי, הוא תמיד יעצור את הקודם, ואז זה יתחיל אחד חדש, וככה כל פעם יש לי רק אינטרוול אחד שפועל ברקע, ולא יפעיל לי כמה אינטרוולים בו זמנית. ובואו נראה, נוחץ על פליי, וגם אם נוחץ עכשיו עשר פעמים על פליי, מה שיקרה, הוא לא אה, יפעיל אותו מלא פעמים. אז זהו, עד כאן חבר'ה לגבי האינטרוול והסט טיים אאוט ונראה אתכם בסרטונים הבאים ואני מזכיר לכם שבאתר של הפריאום שלנו שאתם מוזמנים להיכנס אליו, שתיים מאנקיסקודסיון.il ואתם יכולים ללכת לרשימת קורסים ואתם יכולים לראות שיש כאן עונה מיוחדת של תרגולים גם לעונה 3, גם לעונה 4, גם ריאקטוקס החדש ועוד אז uh, נראה אתכם חבר'ה בסרטונים הבאים. טוב חבר'ה, אז רגע לפני שאנחנו מסיימים, אני מזמין אתכם לקבוצת הפייסבוק שלנו, עופר שלי מינסטאק, אתם פשוט יכולים uh, להעתיק את זה כאן לגוגל או לפייסבוק ולמצוא אותנו. יש שם סרטונים וחומר ייחודי שרק לחברי הקבוצה.